לתת את הנשמה. חברים מסניף הקריאות יתנדבו לבוא לכאן משעה 10 בבוקר ועד שעה 10 בלילה בעבודה במשמרת, לנסות לגייס את מרב הכסף עבור אותם נערים, ינצלו את הכסף לשיפור איכות החיים. זהו מבצע משולב שמתקיים להערכתי כבר 4 שנים, ואני שמח כמובן להיות שותף למבצע הזה. אני שמח מאוד לתרום לכל מקום שצוות נותן דגש לדברים האלו, אשמח גם להיות לעזר, לפעול תמיד ולתרום כולם, בואו לתרום, אני חושב שזה חשוב, וחשוב מאוד שגם גמלאי צה"ל שמוכרים ומודעים לדברים האלו. יישר כוח לכם. זו שנה רביעית שהצוות מתרים עבורנו לטובת הקים, לטובת מרכז אביטל שנמצא בקיבוץ ספק, שמאכלס נכון להיום קרוב ל-40 ילדים ואנשים בוגרים, וכל הכסף שנתרם פה על ידי צוות ביום ההתרמה הארצי וגם בהזדמנויות אחרות הולך לטובת אותה אוכלוסייה שנמצאת בקיבוץ. התרומה שלך זו תרומה נעלה מאוד, זה לילדים בסיכון, ועשית מצווה גדולה ושאלוהים מברך אותך ושיהיה לך הכל טוב. תודה רבה, זה בסדר, זה אני עושה את זה בכבוד, לא אכפת לי, העיקר שזה שיעזור, זה חשוב. עוד תימד לתת אתה לומד עם השנים לבנות ביחד בניינים לחיות עם כל השינויים לרקום איתה סיפור חיים ולעבור ימים קשים במצוקות בריגושים